קצת פחד ואימה, רבותיי, כולם פתאום מתקפלים. שימו לב על החיים שלנו, רבותיי. מה לעשות? ככה זה בן אדם. וישמן, ישורון ויבעת. טוב לך? אתה מרגיש שאתה הצלחת. ראית אח שלי, איך הצלחתי? שחקתי אותה, אה? שחקתי אותה! כן. וכשהוא לא מצליח? למה עשית לי ככה? הכישלונות שייכים חס ושלום למעלה. וההצלחות הם שלו. הלו, בן אדם, אתה מרגיש שאתה מצליח? אתה מרגיש בעל הבית? אתה מרגיש עליונות? אתה מרגיש כוחי ועוצם ידי? מישהו סיפר לי, לפני כמה זמן, איזה חסיד אחד, הלכתי ללמוד בליל שבת. אחרי הסעודה הלכתי בליל שבת, אני הולך ללמוד, ושתים לך, אני יושב לומד, אז יש שם איזה חסיד אחד, אומר לי, אתה יודע, אדמור מקוסק אמר, שכוחי ועוצם ידי, זה ראשי תיבות קוי. אומר, אתה יודע מה זה קוי? אמרתי לו, כן, אני מרגיש, מה, מסכת ביצה, שאומרת, קוי זה ספק בהמה, ספק חיה. הוא אומר, זה מה שאמר האדמור מקוצק, הוא לא בהמה ולא חיה, זה קוי, זה משהו שאין לו הגדרה אפילו. מה זה כוחי ועוצם ידי? מי אתה? מה, אתה בעל הבית על משהו? מה שקורה זה שאדם מרגיש עליונות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? טוב, אתה מרגיש יותר מדי גבוה, ויגבה ליבו, עלה למעלה. איך אומר המן הרשע הגאוותן הזה, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? גאוותן שרוח. זה הוריד אותו לשאול תחתיות. אני ואני, וכל זה איננו שווה לי! מה קרה? כולם משתחווים, דתי אחד לא משתחווין לך. מה קרה? מה קרה, ליברמן? קיבלת כבוד, יכלת לשבת בכנסת, לא הדוסים מפרים לך. מה אתה רוצה? רבותיי, מה האנשים האלה רוצים? קיבלת את מה שאתה רוצה, יש לך, לא, לא. פיפס אחד לא נסתדר לו, כבר הכל מתרסק לו בתוך הפרצוף שלו. למה? תחיה עם מה שיש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? גאוות אדם היא תשפילנו. אותו דבר שהאדם מתגאה, זה יגרום לו לבושה ולמפלה הכי גדולה שלו.